לפעמים לקוח מגיע אלינו ובא עם סיפור של פשיטת רגל שהוא הולך לקראת איזשהו מצב כלכלי מורכב, ואז הוא פוגש אותי כי מסתבר הוא סובל מאיזה שהן מחלות מאוד קשות. אתה יודע, לפעמים בן אדם נמצא בתוך מערבולת כלכלית, באיזו קריסה כלכלית, כבר לא מתייחס למצב הפיזי שלו. וכשהוא מגיע אלינו, באמת המשרד שלנו מסוגל לספק מעטפת שאני לא ראיתי אותה בחוץ. שהוא מגיע אלינו ועובר דרכי, ואני עושה איתו את התהליך ומביא אותו עד למצב שהוא מקבל הכרה בנכויות שלו. ועכשיו הוא עובר לבלה להמשך התהליך של החדלות פירעון. בלה, מכאן תמשיך ותספר מה המשמעות של להגיע עם נכויות לתוך הליך של חדלות פירעון. אז כמו שבאמת הרבה, אני מניחה שמי שנמצא בעולם הזה של חדלות פירעון, של עיקולים, של חובות בהוצאה לפועל, יודע או לא יודע, או עכשיו ייחשף לזה שיש משמעות רבה. כשאותו אדם ניגש, כשהוא מוכר כנכה בביטוח לאומי להליך של חדלות פירעון, יש לזה משמעות ענפה. זה יכול לאפשר לו צו תשלומים 0, כלומר ממש הפטר ללא תוספת תשלום, בצורה מהירה, קלה, אפילו ללא התייצבות בשנים האחרונות.